פשוט הדיין, הגאון הרב זרפני שליטה. נקדים אולי הקדמה, הימים האלו זה ימי השובבים, ימי השובבים בדרך כלל לומדים בהלכות טהרה. יש משמעות מיוחדת של לימוד את ההלכות שנמשיך אחרי זה, אנחנו חושבים לדבר על הלכות חציצה, חציצה בתבילה. בתבילה יש עניין מיוחד של לימוד של הלכות חציצה בתבילה בימי השובבים. כפי שידוע לכולם הרמב״ם, שהרמב״ם אומר בסוף הלכות מקוואות, פרק י"א הלכה י"ב, אומר הרמב״ם, התבילה מן הטומאות מכלל החוקים הוא שאין הטומאה טיט או צואה שתעבור במים, אלא גזירת הכתוב היא, והדבר תלוי בכוונת הלב. ממשיך הרמב״ם ואומר, לפיכך אמרו חכמים, טבל ולא הוחזק, כאילו לא טבל. ואף על פי כן, אומר הרמב״ם, רמז יש בדבר, כשם שהמכוון ליבו לטהר, כיוון שטבל טהור, אף על פי שלא נתחדש בגופו דבר, כך המכוון ליבו לטהר, נפשו מטומאת הנפשות שהן מחשבות האוון ודעות הרעות, כיוון שהסכים בליבו לפרוש מאותן העצות והביא נפשו במי הדעת טהור. הסמיך הרמב״ם את הדברים שלו על הפסוק ביחזקאל, הרי הוא אומר, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם מכל טומאותיכם. כנראה המקור של הרמב״ם, שהוא מסמיך את הפסוק, את היסוד של מקווה, טהרת מקווה, מה שהרמב״ם אומר שזה טהרת הדעת, הוא מסמיך את זה על הפסוק ביחזקאל, זרקתי עליכם מים טהורים, כנראה המקור שלו, המשנה הידועה בסוף יומא, הממרה של רב עקיבא, שרב עקיבא אומר, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים, מה מקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל, הוא מביא את הפסוק ביחזקאל, וזרקתי עליכם מים טהורים. כנראה שזה המקור של הרמב״ם. אבל כל פנים, מה אנחנו רואים ברמב״ם? שיש מעשה טבילה, שאף על פי שהטבילה היא טבילה בגוף, אבל הרמב״ם אומר שזה לא טבילה בגוף לבד, זה טבילה בנפש, אומר הרמב״ם. כמו שראינו שהרמב״ם חוזר כמה פעמים, המכוון ליבו לטהר נפשו, כיוון שהסכים בליבו, הרמב״ם אומר, והביא נפשו במי הדעת. זאת אומרת, טהרת הגוף זה טהרת הנפש. וכידוע לכולם שימי השובבים נתקן על העניינים של חיסרון, העניינים שפוגמים בחלק של הדעת של האדם. אז אם כן, עניין של טבילה, שזה טהרת הדעת, ברור שזה מקומו ללמוד אתם בימי השובבים. אנחנו רואים את זה גם בספר חסידים, ספר חסידים בעוד שין צדיק דלת אומר שאישה תטבול אז היא טובלת שלוש פעמים, אז הוא מביא את הפסוק, את הפסוק הזה ביחזקאל שכתוב שלוש פעמים טהרה, זרקתי עליכם מים טהורים, טהרתם מכל טומאותיכם ומכל גילוליכם אטהר אתכם. רואים שהספר חסידים דימה טבילת נידה לאותו טהרה של וזרקתי עליכם מים טהורים. וביותר, החלק של לימוד תורה, ללמוד את ההלכות, כולם יודעים את הגמרא בברכות, דף ט"ז, שהגמרא אומרת, למה נשמחו, מה טובו עליך יעקב משכנתך ישראל, כנחלים ניטיו כגנות עלי נער, כאוהלים נטה השם, כארזים עלי מים. אומרת הגמרא, לומר לך, מה הנחלים מעלים את האדם מטומאה לטהרה? אף אוהלים מעלים את האדם מכף חובה לכף זכות. אוהל, אוהל של תורה, ללמוד באוהל של תורה, זה מעלה את האדם מכף חובה לכף זכות. כשכתוב בתנת ואליאורה בפרק כ"א, כנחלים, למה נשמחו כנחלים ניטיו אצל מה טובו עליך יעקב? אומר התנת ואליהו שזה בא לומר את הדבר הזה של, את הנקודה הזאת, ששם כתוב את זה יותר, שכמו נחל מתאר את האדם, כך בתי כנסיות ובתי מדרשות, מעלה את האדם מטומאה לטהרה. אם כן, אנחנו רואים ש
כולם יודעים את הנפש החיים, אני לא אעריך יותר, הנפש החיים אומר בשער א', פרק חוף א', הוא אומר שכשאדם עוסק בתורה לשמה, לשמור ולקיים ככל הכתוב בה, אז אומר הנפש החיים מתאר מגופו, את גופו מראשו ועד רגליו, כי מדרשם ז"ל מה נסמכו. אומר הממשיך הנפש החיים ואומר, כי עניין שדרשו בעיר ובין דבדל דמות ב', שטהרת הטמאים במקווה כל בשרו במים, מים שכל גופו עולה בהם. אומר הנפש החיים ככה, מים של דברי תורה, שזה מים, כל גופו של אדם עולה במים. התורה מביא לידי טהרה, כמו שמעריך המסילת ישרים בפרק ט"ז. אז אם כן, בוודאי ללמוד הלכות, לעבור על ההלכות, והדקדוקים של הלכות טבילה, ודאי שזה מתאר את האדם. כי הרי כמו שהגמרא אומרת בשבת דף למד א', דעת זה סדר טהרות, ואוהל הרי הגמרא אומרת בכמה מקומות שאישה, אם נקראת אוהל, שובו לכם לא עליכם. הגמרא אומרת בסנון צפצדיק ד', ונגע לא יקרב בו עליך, שלא תמצא אשתך ספק נידה בשעה שבא מן הדרך. ויש, אמנם יש הרי הרבה שאלות, לא צריך להגיד את זה לרבנים פה, יש בהלכות חציצה, יש הרבה הרבה שאלות, בענייני חציצה, טבילה, זה שאלות של מעשים בכל יום, השאלות האלו. וברור שנוכל לומר, אשתדל לומר בכל בשיעור הראשון את היסודות של הדברים יותר. הקדוש ברוך הוא יעזור שנוכל באמת להשיג דברים להלכה למעשה. מעשה השיעור פה הפיך שאמרו לי, פה השיעור, לא, אנחנו לא באים פה לחדש חידושים בשיעור כאן, ובאים פשוט לשנן את ההלכות, זאת אומרת, שאין את ההלכות איך שנראה הלכה למעשה, מי שיש לו דבר עד רבי ועד רבי. כפי שהשולחן ערוך מתחיל שאישה צריכה לטבול את כל גופה בבת אחת, אם היא טבלה חצי גוף ואחרי זה חצי השני, היא נשארת בטומאתה, כפי שהתורת כהנים דורש, שכתוב בפסוק, כי אם רחץ בשרו במים ובאה השמש ותאר, יכול עבר עבר, תלמוד לומר, ובאה השמש ותאר, לא כתוב ובערב ותאר, כתוב ובאה השמש ותאר, אז דורשים, מה ביאת שמשו כולה כאחד? כמו ביאת השמש זה כאחת, השמש יורדת, אף טבילת גופו כאחת. כלומר שטבילה זה לא כמו עגלת כלים שאפשר להגיל חצי וחצי. הטבילה חייבת להיות בבת אחת של כל הגוף. כמו כן, השערות זה בכלל הגוף, כפי שהגמרא דורשת בסוף פרק מרובה, שדורשים, כתוב את הבעל, את בשרו, תמיד שכתוב את, הכוונה היא התפל. מהו התפל, מהו התפל לגופו? אומרת הגמרא, זה שיער. לכן אישה צריכה להיזהר שלא תצא אפילו שערה אחת חוץ למים. ואם יצא שערה אחת, או אפילו חלק קטן מהשער חוץ למים, לא עלתה לטבילה. וגם אם זה ספק לה, אם יצא שער חוץ למים, לא עלתה לטבילה, היא צריכה לטבול שוב. לכן דבר חשוב מאוד שהעומדת על הטבילה, מה שקוראים לה הבלנית, היא צריכה להיזהר ולעיין היטב בזמן הטבילה, שלא יצא שום שערה חוץ למים, ואסור לה להתעסק בשום דבר. בזמן שהעומדת על הטבילה, אישה טובלת, אסור לה לדבר בטלפון באותו זמן, או שבאותו זמן היא עושה, מדברת עם חברתה באותה זמן, חברתה הבלנית השנייה וכיוצא בזה, היא צריכה להתעסק אך ורק לעיין היטב. ואם באמת היא התעסקה בדברים אחרים, באמצע שאישה טבלה, אז הבלנית התעסקה בדברים אחרים, ומילא היא לא השגיחה ושמה לב היטב, אז צריכה האישה לחזור ולטבול, וגם היא כבר שבה לביתה ולמתה עם בעלה, היא צריכה שוב לחזור ולטבול. הכללים בחציצה, הכלל הוא, אם היה עליה חציצה בזמן הטבילה, אז לא עלתה לה הרי הטבילה מן התורה. כפי שדורשים את כל בשרו, שלא יהיה דבר חוצץ בין בשרו למים.
מה נקרא חציצה? כפי מה שאנחנו אומרים, עכשיו אנחנו מדברים, נדבר באופן כללי, בעזר השם עוד נפרט יותר, מה נקרא חציצה? חציצה יכול להיות בשתי אופנים. או דבר שדבוק בגוף, או חציצה שהגוף בעצמו מכסה את עצמו ומונע ביאת מים. שני הדברים האלה הם בכלל חציצה. אמנם נדבר עוד שחזניש אומר שהסוג הזה לפעמים, מה שהגוף מונע זה כאילו שלא היית במים, אבל פשטות זה מדיני חציצה. אבל הכלל הוא, מי דאורייתא חציצה, זה רק אם הייתה חציצה ברוב שטח הגוף, והיא גם מקפידה על זה, היא מקפידה שלא יהיה עליה. אבל אם זה רוב שלא מקפיד, היא לא מקפידה, או שאפילו היא מקפידה, אבל זה רק מיעוט על מיעוט הגוף, אז הלכה משה מסיני, כפי שהגמרא אומרת בכמה מקומות, זה הלכה משה מסיני, שזה לא חציצה. כלומר, מן התורה חציצה זה רק רובו המקפיד. והסיבה שלמה לא מקפיד, וזה יגע לנו בהמשך לגבי כמה דברים, למה אם אינו מקפיד זה לא נחשב לחציצה, אז לשון רש"י בכמה מקומות, כי זה בטל הגוף, דבר שלא מקפידים זה בטל הגוף, ממילא זה כחלק מן הגוף, לכן זה לא חציצה. והסיבה, העניין של רוב, דווקא רוב שאינו מקפיד, כי הפשט הוא, כי רובו, העניין הוא, בגלל שרובו ככולו. רבונון גזרו, שגם ברעוסה אחת, אם יש רעוסה, כלומר, אם זה רובו שאינו מקפיד, או שגם במיעוטו המקפיד, חזר גזרו שגם בחיי גבנה זה נקרא חציצה. ורק במיעוט שלא מקפיד, רק אז זה לא חציצה כלל. וזה הכלל הזה, זה בין בגוף ובין בשר, כפי שנפרט. וביותר, בדין של חציצה, גם בדין חציצה דרבונון, שרבונון החמירו, אבל כיוון שכמו שהגמרא אומרת בעבודה זרה ל"ז, שאפשר לטבול, בן הכל אפשר לטבול עוד פעם. מאיה בנהרה אומרת הגמרא, זיל טבול. אז לכן כשיש ספיקות, בהרבה ספיקות, גם בחציצה דרבונון מבואר כסדר בשח, בתז, שיחמירו בספיקות, אף על פי שזה רק דרבנן, כיוון שזה כן דבר שיש לו מתירים. כמו דבר שיש לו מתירים, יחמירו כיוון שאפשר להמתין, אז אותו דבר גם לגבי חציצה, יחמירו בזה לחזור ולטבול. אבל לא הכוונה היא, כשרבונון אמרו שחציצה, שיש דין, דין בדברים דרבונון, במיעוט המקפיד ורוב שאינו מקפיד, לא הגדר שרבונון אמרו שהטבילה היא לא נקראת טבילה, כמו שמוצאים בהרבה דברים דרבונון, כמו שידוע על כולם, התיס בסוק דף ג' ועוד שרבונון ביטלו את הדבר. בטבילה רבונון לא ביטלו, רבונון אמרו שהיא צריכה לחזור ולטבול. רבונון אמרו שאסור לה להיות עם בעלה. רבונון לא ביטלו את הטבילה. וכמו כן, אבל פי שזה דין דרבונון, מיעוט המקפיד, שבדרך כלל רוב, מושג של רוב כמעט אין, אלא אם כן בשיער כפי שנראה. אז אבל פי שזה רבונון נניח עם אישה, יש נשים ש... שבשאר הדברים הם לא שומרים כהלכה, אבל לטבילה הם הולכים. ואם היא מתעקשת, היא אומרת, אני רוצה רק לטבול, יש לה תחבושת על הידיים, רטייה שעל גבי מכה חוצצת, בלי נדר לפרט הפרטים לזה, ואם היא מתעקשת, היא אומרת, אני לא מוכנה להוריד את התחבושת, או יש לה טבעת על הידיים, אני לא מוכנה להוריד את הטבעת, אז אף על פי שייתכן שהיא תיקשר אחרי זה באיסור קראת, אין יותר להדביל אותה. כיוון דבר שחזל קבעו שזה אסור, דבר שזה רק בתורת חומרה, דברים כאלה שיש על מי לסמוך או לדבר, אז פה באופנים כאלה אפשר להתיר לאישה שלא שומרת, לא רוצה לשמור. אבל דבר שהוא נגד תקנת חזל, כגון מיעוט המקפיד, אז ברור ש... לא לתת לה לטבול, אבל פי שאנחנו לא יודעים, אולי תעבור איסור. ביותר, מוסיפים הפוסקים, כפי שהרמ"א מביא בתחילת קצ"ק, שלכתחילה אישה לא תטבול, גם כן, במיעוט שאינו מקפיד היא גם לא תטבול, והוא הדין,
בכלל שדווקא דבר מהודק חוצץ, דברים רפואיים אינם חוצצים, אבל לכתחילה אומר מביא ארמו לא תטבול, הן במיעוט שלא מקפיד, וכמו כן הן גם בדברים רפואיים גם לא תטבול, אבל פי שהמים נכנסים תחתיהם, והסיבה שהדבר הזה גבירה שמה תטבול במהודקים. מקור החומרה של הרמו זה ברישיינים, ובביאור הגרו מראה את המקור של החומרה מהגמורה בסוף פרק מרובה. ממילא גם כן, אבל פי שהשולחן אורך לא הביא את זה, אבל הוכחנו את זה בהרבה ראיות, זה לא המקום עכשיו, שגם אלו שנוהגים על פי השולחן אורך ולא על פי הרמו, אבל בדבר הזה כן קיבלו על עצמם להחמיר, שלכתחילה לא טובלים גם במיעוט שאינו מקפיד, וגם כן בדברים רפואיים. אבל... אולי מטילת ידיים השאר... שמה? והיה מטילת ידיים ששם גם כתב להסיר. להסיר, כן, השכנור בקוף סם אחד. כן, זה אחד מהראיות, כן. אילה פה הוא לא הביא את זה, באמת שאלה. אבל בדיעבד עלתה לתבילה. וכי גבנה שזה רק מיעוט שאינו מקפיד, או דברים רפואיים, והיא כן טבלה, ואפילו אם חס ושלום היא טבלה במזיד, בדברים רפואיים או במיעוט שאינו מקפיד, בדיעבד עלתה לתבילה. כמו כן, אם אין לה אפשרות להסיר את הדברים, את הדבר הרפואי או את המיעוט שאינו מקפיד, אז היא יכולה לטבול באופן הזה. וכמו כן, בשבת יש עליה מיעוט שאינו מקפיד, ובשביל להסיר את זה צריכים להשתמש במוקצה, או בשביל להסיר את זה צריכים לעבור על איזה איסור מלוכה דרבונון, על איסור שבוס דרבונון, אז זה נקרא שהיא לא יכולה, אז עדיף הוא שלא לעבור על שבוס דרבונון, והיא תטבול באופן הזה של דבר רפוי או בדברים שאינם מקפידים עליהם. כמובן, אם היא טבלה בדיעבד בדברים שאינם מקפידים או דברים רפואיים, כמו שאמרנו, עלתה לתבילה, אבל אם היא נמצאת עדיין במקווה ויש לה אפשרות לחזור ולטבול, ודאי שהיא צריכה לחזור ולטבול, בלי ברוכה, אבל היא צריכה לחזור ולטבול, אבל אם כבר הגיעה לבית, אז אפילו אם לא נענתה עם בעלה, היא לא צריכה לחזור ולטבול. אז היא מתעקשת? מה? היא מתעקשת לטבול עם כזה דבר? כן, בדבר הזה אם היא מתעקשת, אז מטבילים אותה, כן, ודאי. כי זה רק, סוף כל סוף, זה רק חומר עשר ראשונים רק. לפי הגרו זה באמת חמור, לפי הגרו, הגרו לומד שזה הפשט בגמורה במרובה, שכל העניין של עיון לומד הגרו, עיון זה דאורייסה, אומרת הגמרא, ואומר הגרו, מה זה עיון דאורייסה, על מה זה דאורייסה? על רובו היא לא צריך עיון. כל העיון דאורייסה שייך רק על מיעוט. הכוונה שהיא הגיעה כבר בבית או... אם הגיעה כבר לבית היא לא צריכה, אם כבר יצא מהמקווה אז היא לא צריכה כבר לחזור. כמובן אין צריך לומר שבמה דבר אמורים שעלתה לתבילה, זה בחציצה ומיעוט שאינו מקפיד, זה רק אם היא הייתה כולה בתוך המים, אבל אם משהו יצא חוץ למים ודאי שלא עלתה לתבילה. ולכן נשים האלו שיש להן שערות ארוכות, והרי אם יש שערות ארוכות בשביל שכל השערות יהיו במים, אז צריכים להתכופף הרבה, ולהתכופף הרבה הרי אי אפשר, יש בזה הגבלות, שיחתה ביותר, עלתה לתבילה, לא עלתה לתבילה, אבל בדיעבד לכתחיל לוודאי אסור להתכופף יותר מדי, וממילא מחמת הכובד של השערות, אז בדרך כלל זה מושך כלפי מעלה, זה עולה על פני המים, אז ודאי שהיא צריכה לסדר את שערותיה, משני צידי הצוואר, והידי זה השערות לא יצופו למעלה. כמו כן, באופן כזה שהתירו לה, שעל פי ההלכה מותר לה, ניקח דוגמה, תחבושת. באופן שתחבושת מותר לה, היא חייבת ללכת עם התחבושת, והתחבושת היא רפויה, השמיים נכנסים תחתיה. אבל כל התחבושת צריכה להיות במים. זה לא בגלל שזה תחבושת, אז ממילא זה כבר דבר אחר, זה לא גופה. התחבושת נחשבת כחלק מגופה, ביותר מזה. למשל, אם יש התחבושת באצבע, והחלק העודף על האצבע, זה כבר לא באצבע, יש חלק העודף.
גם החלק העודף על האצבע גם צריך להיות בתוך המים, כי זה נקרא חלק, נחשב לחלק ממנו. עוד פעם, מדובר שאי לי במאיה או לא אי לי במאיה? כן, אם זה לא אי לי במאיה, אז היא לא יכולה לטבול מתחבושת. יפה, אז זה מדחציץ. אלא מה, אי לי במאיה, אם אי לי במאיה, אז מה הבעיה, למה היא באמת צריכה להכניס גם את התחבושת? כי עכשיו זה נהפך להיות חלק ממנה. אפילו שאי לי במאיה. כמו שיש דבר, כמו ניקח דוגמה בטבילה סקיילית. טבילה סקיילית יש דבר שצריך לטבול, בכלי מתכס והידית זה... מהסוג שלא צריך לטבול. כן, אז חייב הכל להיות בפנים. אבל בגלל שהוא מחובר איתו, אבל אם הוא לא מחובר... חובר, אז זה נקרא מחובר, תחבושת זה נקרא... זה נקרא מחובר. למרות שהמים נכנסים בין התחבושת לבין הגוף. כן, אבל למעשה זה מחובר איתו. כידוע שנחלקו הראשונים בדין שיער, איך דנים, כמו שהזכרנו בתחילה, ששיער שצריך טבילה דורשים את זה מעת בשרו, את הטפל לבשרו. שהשיער גם צריך טבילה. אז נחלקו הראשונים כידוע, האם השערות נידונים כמקום בפני עצמם, ואם יש רוב שיער יש בו חציצה, אז זה חציצה מדאורייתא, באופן שמקפיד. או מדרבנן, באופן שלא מקפיד. או שהשערות לא נידון בפני עצמו, השערות נידון יחד עם הגוף. ממילא השערות זה רק מיעוט בלבד. אז שולחן ערוך פסק, הידוע, שמחבר פוסק כמו הראשונים, שהשערות נידונים בפני עצמם. וזה לאו דווקא לחומרי, גם אם זה יהיה לכולי, למשל. אם יהיה בחצי הגוף, יהיה חציצה. והידי צירוף של השיער, יש פה רוב הגוף. לפי המחבר, כיוון שהשערות דנים אותו בפני עצמו, אז אנחנו לא מצרפים חצי חציצה בגוף עם מיעוט השיער, לא מצרפים. כלומר, להלכה פוסקים שהשיער נידון כדבר בפני עצמו. אין לחומרי, מה שזה בדרך כלל זה השאלות, והוא הדין לכול. והכרעת הפוסקים שלאו דווקא שיער הראש. הוא עדין כל מקום שיער שבגוף, כמו שיער בית השחי, שיער של אותו מקום, וייתכן שגם הגבות העיניים והריסי העיניים גם כן נחשבים כדבר בפני עצמו. שיערות שיש בידיים, בזרוע של הידיים, זה ודאי לא נחשב כדבר בפני עצמו. אבל מקום שיש קיבוץ שיער, זה נחשב כדבר בפני עצמו, כדין שיער הראש. אז אם יהיה חציצה ברוב שיער, יהיה חציצה ברוב השיער של הגבות, רוב השיער של הריסים יהיה שיער, יהיה חציצה, אז לא עלתה לטבילה מן התורה. אבל ציפורניים, שיניים, אף על פי שזה לא ממש חלק מהגוף, ויש שיטות באמת שציפורניים ושיניים דנים אותם כדבר בפני עצמו, להלכה לא קיימן הנחת, להלכה קיימה שציפורניים ושיניים כן דנים אותם כחלק מן הגוף, וזה לא כדבר בפני עצמו. ההלכה הזאת של רוב שערות דנים אותם בפני עצמו, זה לאו דווקא, אמנם יש שיטה אחת בשלמי גודל, אבל ההלכה לאו דווקא אם השערות קשורות בעצמם, אז דנים את רוב השערות כדבר בפני עצמו. הוא הדין, אם דבוק בזה דבר, גם כן אותו דבר. אם דבוק על דבר אחר בשערות, ברוב שערות, אז אם זה מקפיד, אז זה חציצה דאורייתא, אם זה לא מקפיד, אז זה רוב וחציצה דרבנן. נחלקו הפוסקים מה נקרא רוב שיער, שזה יחשב חציצה דאורייתא או חציצה דרבנן. יש אומרים שהכוונה היא רוב כל שערה ושערה. יש אומרים שזה הולך לפי רוב השטח, רוב השטח של השערות, ויש אומרים שזה לפי רוב המניין של השערות, אבל פי שבסך הכל למעשה זה פחות מרוב בשטח, אבל זה רוב מניין של שערות, זה גם כבר נחשב לרוב. כפי שהגמרא אומרת ביבמות הימחת, שאם החציצה היא בכל הגוף של האישה, אז גם כן אם היא לא מקפידה, אומרת הגמרא, זה חוצץ מן התורה. ממילא אותו דבר בשער.
אם יהיה חציצה בכל השיער, אז אפילו בעינה מקפדת, זה יהיה חציצה מן התורה. הסברה שהרב אמר שמיעוט זה לא דאורייתא בגלל שזה בטל הגוף, אז הוא קפצה ידיה. במיעוט? מיעוט, זה לא דאורייתא משום שזה בטל הגוף. מיעוט זה לא בלעת, מיעוט כתוב ברשעינים בגלל שזה אינו מקפיד, רש"י אומר בטל הגוף. מיעוט זה בגלל שרובי ככולי כתוב ברשעינים. בקבצה ידיה, מה יהיה? כן. בקבצה ידיה, זה גם יוודאי דרבון, לפי זה. לפי זה קבצה ידיה דרבון, כן, זה מה שהתחלנו בהתחלה להגיד, שיש בחזניש משמעות, כשמדבר, החזניש מדבר על שחטה ביותר, מהחזניש, זה המקום הזה לא נמצא במים, אז זה לא חיסרון של חציצה. אבל מה יעשה, עוסקים בזה שזה כן מגיע חציצה. מה נחשב למקפיד? שאומרים מיעוט להלכה, שמדרבנן מיעוט המקפיד חוצץ. מה נקרא מקפיד? לא הכוונה מקפיד שהיא תמיד מקפידה על הדבר הזה, או שעל כל פנים עכשיו בזמן התבילה היא מקפדת, אלא גם כן אם רוב הזמן אישה לא מקפידה, וגם בזמן התבילה היא לא מקפידה. אם יש איזשהו זמן שהיא מקפידה על הדבר להסיר את זה, אז זה חוצץ, כגון, כפי שכתוב במשנה, שהטבעות, השיריים, הנזמים, חוצצות, טבעת חוצצת. אומרים הראשונים, הרייבד, עוד ראשונים, למה טבעת חוצצת? אישה מקפידה להסיר את הטבעת בזמן אישה, בזמן רחיצה, היא מקפידה להסיר את הטבעת. אז רואים מפורש שמקפיד לא צריך להיות שיקפידו כל הזמן, או בזמן התפילה. עצם הדבר שיש זמן שאישה מקפידה להסיר את הדבר, זה חוצץ. אבל במה דברים אמורים, כידוע ככה מבואר בגדולי האחרונים, שבמה דברים אמורים שזה נקרא מקפיד, שהראשונים קוראים לזה מקפיד, מה שמקפידים להסיר את זה בזמן מסוים, זה רק בדבר שאין זמן מסוים להקפדה. דבר שיכול להיות כל יום, אישה יכולה ללוש כל יום, אישה יכולה לרחוץ בכל יום, זה חוצץ. אבל למשל דבר שמקפידים רק בעיתים מסוימים, בזמנים מסוימים, כפי הדוגמה של הפוסקים, שוחט. שאומרים הפוסקים זה לא חציצה, כיוון שהוא רגיל שיהיה עליו דם, אבל פי שכל שוחט בשבת ויום טוב, הוא ודאי מקפיד לנקות. זה לא נקרא מקפיד. כיוון שהפשט הוא, יש לו זמן מסוים שהוא מקפיד. אמנם יש חולקים ואומרים שגם זה נקרא מקפיד, אבל עיקר להלכה נוקטים שזה לא נחשב. מה שמקפיד בעיתים מסוימות, זה רק הקפדה כזאת שיכולה להיות בכל פעם. ובאמת בטבעת למשל, אישה שאין דרכה ללוש, אז היא לא מסירה את הטבעת אף פעם, אז בזה נחלקו הפוסקים, אם זה נחשב לחציצה או לא חציצה, אנחנו נדבר בלי נדר על זה. באמת, אם היא טבלה בטבעת, אישה שלא לאשה אף פעם, צריכים לשאול שאלה, אנחנו נדבר על זאת אם ירצה שם. הכלל של מקפדת, זה בין אם היא מקפידה ושאר בני אדם לא מקפידים, ואפילו נניח שכל בני אדם לא מקפידים, אבל היא מקפידה, היא לא רוצה שזה יהיה עליה. והיא לא שהיא מקפידה עכשיו, עכשיו לא אכפת לה, אבל לפרקים היא מקפידה, וכל בני אדם אף פעם לא מקפידים, מכל מקום זה חוצץ, כי מסתכלים כלפיה, כלפיה זה נקרא מקפידה. אותו דבר גם כן הפוך אותו דבר. אם רוב אנשים מקפידים בזה, ורק אם לפעמים מקפידים על הדבר, והיא לא מקפידה כלל, אף פעם לא, אז הולכים אחרי רוב האנשים. כיוון שרוב האנשים מקפידים לפרקים, ממילא זה חוצץ. אמנם באופן הזה, אם היא שכחה וטבלה, יש צד להקל, כי זה נידון באחרונים, בתז ועוד גדולי האחרונים. אבל כתחילה ודאי דנים על זה כדין מקפדת, וזה חוצץ. לפי זה אישה שלא לשה, האם לא יכולה להחציץ בגלל שרוב האנשים לשות? לא, אז זה מה שהם אומרים, שהפשט הוא הלשות פה לא קובע, אנשים מקפידות בגלל סיבה מסוימת. אבל אם אין את הסיבה, כמו ההיפך, כמו שהן נראות, למה
נשים שצובות, כמו שוחט שהזכרנו, שמתעסקים בדברים של חציצה, אבל פי שרוב האנשים הרי כן מקפידים, למה זה לא חציצה? בגלל שפשט, אצלה יש לה אירוע מסוים. אם אצלה יש לה אירוע מסוים, אז פה הרי אם האנשים היה להם את האירוע הזה, אז הרי גם כן לא היו מקפידים. אז אותו דבר גם להיפך. כל זה באמת מה שהזכרנו עכשיו, רק אם אין לה סיבה מיוחדת. אבל אם היא מקפדת, אם היא לא מקפדת, בגלל שלמשל יש לה סיבה מיוחדת, האומנות שלה זה להיות ציירת, זה היא מלמדת, אז מילא הידיים שלה רגילות להיות בלכלוך הצבע, אף על פי ששאר בני אדם מקפידים על זה, זה לא חוצץ. כיוון שאם לשאר בני אדם היה את הסיבה שלה, אז גם הם הרי לא היו מקפידים. ממילא זה לא חציצה. וככה כל דבר שיש סיבה שהוא רוצה שזה יהיה עליו, ורוב בני אדם מקפידים, זה לא חציצה. אבל זה רק ברוב בני אדם. אבל אם כל בני אדם מקפידים, מבואר בפוסקים שגם בחי גבנה בטלה דעתה, וזה חוצץ. מה ההבדל בין ציירת שלא מקפידה בזמן רגיל, אבל למשל אם תלך לחתונה או לכל מקום, היא ודאי תקפיד לנקות את עצמה. מה ההבדל עם אישה של אישה שלוקחים בחשבון גם את זמן הלישה, שמכיוון שיש דקה אחת בזמן שהיא תלוש היא מקפידה, ואנחנו אומרים שזה חציצה כל הזמן. לא, אז לא, גם ציירת. לא, אתם צודקים, ודאי, אני לא חנמי. אם אישה שהיא ציירת והיא תקפיד לו, אנחנו כבר נזכיר את זה, לחתונה היא לא תלך, לשמחה היא לא תלך, זה נקרא מקפדת. שכתוב בפוסקים של נשים, כתוב בפוסקים שלא מקפידים בגלל אומנות הפשט שילכו לחתונה גם ככה. ברור שאם הולכים לחתונה, אנחנו כבר נזכיר את זה, שאם זה, זה נקרא ודאי מקפדת. יש אפשרות כזאת. רק מה ששבת ויום טוב, למשל גם אלה שהולכות עם צער, בשבת ויום טוב הן מסירות את זה, זה לא עושה את זה למקפדת. כי בימי חול היא לא מקפידה, יש לה זמן שהיא מקפידה, זה שבת ויום טוב. אבל אירוע שיכול להיות תמיד, כמו האירוע של חתונה, כל יום יכול להיות חתונה, אז מתניקה מקפדת. אז כמעט, אין דבר כזה שאישה... אין, כמעט, נכון. כפי המציאות היום, בזמן החזל זה לא היה ככה, אבל כפי המציאות היום, שכשאישה הולכת לחתונה, אז גם אם בבית, בחוץ, משל היא ציירת, ואנחנו נזכיר אולי עוד דוגמאות, אין אוכל נאמר, היום המציאות היא לא... אבל הרי של שוחט, זה דווקא שוחטים זה מיעוט, אז כל אחד שיש לו הרי אירוע, אז אנחנו אומרים שגם הוא לא יהיה מקפיד. אבל אם יש רוב מקפידים, זה לא עושה חס, זה לא עושה דין שלא. לא, גם הם לא היו מקפידים, זה מה שהראשונים אומרים, שגם אם הרוב היו שוחטים, אז הם לא היו מקפידים, הם מקפידים כי אין להם את המציאות הזאת. כן, מקפידה, אבל אם זה דבר שהרוב מקפידים סוף סוף, הוא מהמיעוט שאינו מקפיד, סוף סוף הוא נמדתן בזה. אבל למה הוא לא מקפיד? רוב המקפיד בגלל אירוע. מה? בגלל שהוא, אם תמצא שיהיה רוב שוחטים, אז כולם מקפידים על אדם. מי שאינו מקפיד, לא מקפיד על אדם, מי שמקפיד. אם היו רוב שוחטים, אז לא היו מקפידים. על מי מישהו מקפיד, כן. למה אני לא אומר שבטל דעתו? בגלל שיש סוף סוף, בעיקרון זה בטבעת, יש רוב של השנים, של השעות, אז במילא יש חוב מקפידים על הטבעת. יש מציאות של רוב שמקפידים על הטבעת, בגלל שיש לה, אם זה שהיא לא לשעה, אז היא יכול לפוקע נפשה מהרוב. כן, אם יש לה אומנות מסוימת, אם יש לה איזו סיבה, שאם היה לאחרים את הסיבה, זה לא סתירה לרוב. גם הרוב, אם היה להם את הסיבה הזאת, גם הם לא היו מקפידים. כן, אבל בטבעת, המציאות של האומנות. טבעת, למשל, היא גברת, אז יש לה משרתות. האם זה נקרא גם בעלי אומנות, זה אומר קהל אחר. זה קהל צבאים, זה קהל אומנים, זה... אבל כשאנחנו מדברים אישה שהיא עכשיו לא לשה, מפני שהיא קונה רק במקום. זה נסיבה. אז היא לא לשה. האם זה נקרא שבגלל זה, זה נקרא שהיא נהפכת להיות קהל אחר? כשאנחנו מדברים על צבאים, על ציירים, שוחטים, לא, לא שהיא קהל זה קהל, זאת אומרת, זה קבוצת אנשים שאם כולם היו צבאים, לא היו מקפידים על הצבע. אבל פה, גם אם היא הייתה לשה, להפך, אם היא הייתה לשה, גם היא הייתה מסירה. אין לה חטים צל לבוא וללוש. אבל פשוט, בגלל זה, זה נקרא שלא יחול עליה הדין של הקפידה של העולם. היא גם הייתה צריכה להקפיד, רק מה? היא קונה כן, אבל זה שייך, אם היה הקפיד, הדבר עצמי.
אבל עם כל הקפיד הזה רק בגלל שעושים פעולה מיוסיימת, לשים, מתרחצים, ואצלו אין את הדבר הזה. זה למעשה הזר האמס, הזר האמס הרי כותב שזה כבר בזמן הזר האמס היה דבר כזה שלא לשו ולא על הרחיצה, הוא לא נוגע זה, הוא אומר שבדיעבד עלתה לה טבילה בגלל זה. כן, שאם זה דבר עצמי, אז שייך להגיד, אבל אם גם הטבעת זה בעצם זה לא דבר עצמי שמקפידים, זה מקפידים בגלל סיבה. אם אין את הסיבה, הקפדה זה יכול להיות בשני החלקים. או שהיא מקפידה, היא לא רוצה את הדבר הזה, כי לעיסוק שהיא עושה, הדבר הזה יפריע, ואותו דבר גם כן, היא מחמת מה שהיא עושה, הדבר, אנחנו עוד נראה בלי נדר דוגמאות לזה, מחמת מה שהיא עושה זה מזיק לדבר שהיא עושה. לא משנה אם הקפיד זה מחמת, שזה מזיק לדבר שעליה, או שהדבר שעליה מפריע למה שהיא עושה, בכל אופן זה נחשב לקפיד. כמו כן, מה שהזכירו, אם היא מקפידה, ככה היא לא מקפידה, אבל היא הולכת לשמחות, אז היא מקפידה על הדבר הזה. זה סיבה שחוצץ. כל שכן, יש הרבה דברים שנשים מקפידות בחוץ ובפנים לא מקפידות, אז ברור שזה נחשב לחציצה. אבל דבר שמחמת סכנה, אסור להסיר את זה גם בזמן תפילה. זה מבואר בפוסקים שזה לא חציצה. כי הפשט הוא דבר של מחמת סכנה, אז מילה אדרבה, היא לא רוצה להסיר, בשביל סיבה חמורה היא לא רוצה להסיר, זה לא חציצה. אבל למשל דבר שזה סכנה, אבל בשאר הזמנים היא יכולה להסיר. כל מה שזה סכנה זה לטבול עם הדבר הזה. ממילה זה לא נחשב לחלק מגופה, כפי שאומר בפוסקים, ודאי שזה נחשב לחציצה. דבר שאישה מקפידה, יש הרבה דברים, שאישה מקפידה לא בגלל שמפריע לה הדבר הזה, אלא היא מפחדת שזה יביא אותה לידי שאלות של חציצה וכדומה. לכן היא מסירה את זה לפני התפילה. זה לא נחשב לקפידה. קפידה צריך להיות דבר שמצד עצמו אדם מקפיד, אבל דבר שהיא מקפידה רק בשביל שזה לא יגרום לה לשאלות וכדומה, זה לא נחשב לקפידה. אבל למשל, דבר שמחמת ההלכה צריכים להוריד את זה לפני התפילה. זה כבר נחשב, בזה נחלקו האחרונים, האם קפידה הלכתית, האם גם זה עושה קפידה. דעת הרבה, כך כתוב בקובץ הערות בשומרי פריים מבריסק, ויש עוד שסוברים ככה, שקפידה הלכתית, זה לא נקרא קפידה, דבר שאדם מקפיד הלכתית. כי אחרת, אם נאמר שקפידה הלכתית זה נקרא קפידה, אז בעצם כל מיעוט שאינו מקפיד, כל דבר הרפוי היה צריך להיות חציצה, כי הרי לכתחילה הרי צריכים להוריד כל דבר שזה מיעוט שאינו מקפיד, צריכים להוריד. אז למה זה מיעוט שאינו מקפיד? זה כן מקפיד. האישה רוצה להוריד, היא שכחה רק להוריד. אז באמת דעת רבים שקפידה הלכתית לא נחשב קפידה, אבל בזה הדבר הזה הוא שנוי במחלוקת. אבל איך שיהיה, קפידה שרק מחמת חומרה של ההנהגה שלה לנהוג שלא תגיע לידי שאלות, זה ודאי לא נחשב לקפידה, וזה לא חציצה. רק ציפורן, זה הנהגה הלכתית, לחתור את הציפורניים. ציפורן זה על פי הלכה צריכים לחתור את הציפורן, כן. אז מתנצל, אם הנפי הישר, אם לא הקפיד, אם לא, זה הם נקיים, והיא לא חתכה את זה, אבל זה קפידה הלכתית לחתור את זה, בגלל המנהג של לחתור את הציפורניים. אבל זה נהיה מנהג. ‫שנהיה מנהג, כן, נכון. ‫לא, אבל זה נהיה מנהג עכשיו. ‫אבל זאת, בגלל ההלכה. ‫-להסר את השיער. ‫אבל המנהג הזה הוא הלכתי. ‫ההלכה שעלתה לתפילה. ‫אז, כן, זאת אומרת, ‫באמת, לפי הרעבה... ‫-לפי השח, לא? ‫זה השח, השח, השח בשם הרעבה. ‫-לא מצד מנהג. ‫כי השח מנהג הרעבן. ‫הרעבן שדבר לא עומד. ‫-הרעבן שאתה עומד עקוץ כקצוץ, ‫זה מסיבה אחרת. ‫פה מדברים מצד המנהג, ‫זה לא השח, זה התז. אתה אומר שכן עלתה לתפילה, בגלל זה שבאמת זה רק עיקר הסיבה לפי אתה, אז אתה נזכיר את זה עוד מעט, בגלל הנקיות, מילה עלתה לה באמת. הוא מסע כאן, אתה אומר שזה מצד הסברה הזאת? אתה לומד שזה היסוד רק מצד הנכלוך,
מילא אם זה נקי, כמו בשבת, כמו שהמשבור מביא בלכות... מה? כל העומד, אתה לא סובר את כל העומד. לא, לא, אמרו, הוא אומר שמצד הסברה, כי כל ההקפדה היא זה הלכתית, וכיוון שזה הלכתית, אז אמרת... זה מה שהוא אומר, הוא אומר שכל הסיבה היא בגלל הלכנות, לכן נהגו לגוז. השורש, מאיפה, הנהגה הלכתית, זה הניקיון, זה עדיין, זה השורש. לא, טוב, שזה אותו עניין. כן. כמו שהרב אמר בסכנה, גבס, אסור. גבס זה חוצץ. סכנה, אם זה סכנה רק בזמן התפילה, זה חציצה. אבל גבס. ומה? גבס. גבס, כן. גבס מה עושים מצד, אנחנו נדבר עוד בלי נדר. גבס מצד ההלכה זה כדין השכנות לכאורה. תהיה שעל המקו חוצצת. כי שם הפשט הוא בעצם לא רוצה, שם זה לא סכנה. זה היה סכנה דבר אחר. לפעמים יש סכנה, וזה צפירות, זה סכנה. זה סכנה, סכנה אם היא לא, אם היא גם, מה אם אפשר צפירות זה לא? זה יכול לגרום לה כאבים, יכול לגרום לה אולי יותר מכאב, זה לא בגדר סכנה. סכנה כראשו סכנה ממש. מה כן, בוודאי. חוץ מזה באופן מציאותי, הרבה פעמים הגבס אפשר להכניס למים. אז מה, אם היא תכניס, אם תעטוף אותו בניילון, ודאי זה חוצץ. לא, תעטוף בניילון ודאי שחוצץ, זה מה שדיברנו קודם. בכלל זה גם לא מציאותי לטבול את גבס. אלה שהטירו גבס, על מה דיברו? לא, כבר היה לנו כמה פעמים בקלות וכדומה, הם טוענים שזה לא מזיק. אם היא טובלת ומיד היא יוצאת, זה לא מספיק להעמיס את הגבס. זה לא... מים, לא מים חמים אולי. כמו כן, כפי שמבואר בגמרא בכמה מקומות, בית הסתרים ובית הקמטים, בית הסתרים הכוונה היא מקום שלא רואים אותו לעדי, כפי שנפרט, זה בשיניים, החלל של האף, תוך האוזן, וכמו כן בית הקמטים, בית הקמטים הכוונה היא כל מה שלא ניכר, מחמת ששם יש את הקמטים של האישה בגופה, כמו תחת הצילי ידיה, תחת שוקיה, תחת הצוואר, בין הרגליים. אז הכלל הוא כך, שבית הסתרים, בית הקמטים, לא צריך שיהיה שם ביאת מים, המים לא צריכים להגיע לשם, אבל צריך להיות ראוי לביאת מים. אסור שיהיה חציצה, בגלל שזה, אם יש חציצה, זה לא ראוי שיבוא למים משם. כפי שהגמרא דורשת, בגלל שכתוב פסוק אחד אחת כל בשרו. משמע גם מקומות הנסתרים. בפסוק אחר כתוב, וידיו לא רחץ במים. משמע דווקא ידיים, ידיים זה בגלוי. אז לכן דורשת הגמרא, יש סתירה בין הפסוקים, אז דורשים שצריך להיות דבר מוסתר, לא צריך שיגיעו מים, צריך להיות שיהיה ראוי לביאת מים. כמו שטייס מסבירים, שלמה אי אפשר להגיד שמכתחילה היא לא תטבול, כתחילה היא תטבול גם במקום בית הסתרים ובדיעבד, עלתה לה תפילה, אומרים טייסס, אי אפשר להגיד לכתחילה ודיעבד, אומרים הטייסס, מוצאים בדבר של מצווה, אבל דבר שבא בתור הכשרה לא שייך לכתחילה ודיעבד. ממילא פה זה בא בתור תבילה, היסוד של תבילה זה להכשיר. אם זה קשר בדיעבד, אומרים תיס גם לכתחילה. לכן הגמרא דורשת שמקום שבית הסתרים, בית הקמטים, לא צריך שיגיעו מים, אבל צריך להיות שיהיה ראוי לביאת מים. וכפי המסקנה של הרישיינים והפוסקים, הדין של ראוי לביאת מים זה לא אסמכתא בעלמא, אלא זה דין תורה, צריך להיות ראוי לביאת מים. מה שחציצה פוסל בבית הסתרים, כשזה עושה שלא ראוי לביאת מים, אף על פי שזה רק מיעוט הגוף, הכוונה היא כפי שמסיקים האחרונים, הסרטאי ועוד האחרונים, הכוונה היא ש... המקום של בית הסתרים מצטרף עם הגוף לרוב, אבל לא שאנחנו דנים את בית הסתרים כמקום בפני עצמו. כל זה בבית הסתרים, אבל יש גדר של בלוע. מקום בלוע לא צריך להיות אפילו ראוי לביאת מים. כפי שהפוסקים מדברים על טבעת שאישה לוקחת, מחמת שהיא צריכה להימנע מלהתעבר, אז היא שמה טבעת על פתח הרחם.
אז זה נמצא בעומק הגוף. מקום שבעומק הגוף לא צריכים להסיר לפני התפילה, זה מקום בלוע. כמו כן, הפנים של חלל החותם, זה גם כן נחשב למקום בלוע. רק בשפת החותם וקצת יותר מהשפה מבפנים, מקום שבראייה רגילה אפשר לראות את זה, זה דינו כבית הסתרים. ויותר מזה, זה נחשב כדין בלוע. גם בחלל האוזן, זה רק עד מקום, אנחנו עוד נפרט את זה, זה עד מקום שאפשר בקל לראות, אבל בעומק האוזן זה נחשב מקום בלוע, ושם גם לא צריך שיהיה ראוי לביאת מים. אם אחרי שיצא, כבר יוצאת לבחוץ, וכבר יצא חלק מגופה מהמים, ואז קרה לה חציצה, כגון שהיא קרצה ספטותיה וכדומה, אבל פי שכולם יודעים את הכסף משנה, שהכסף משנה אומר שחציצה זה לא רק בזמן שנמצאים במים, אלא גם בזמן שהיא עולה מן המים. כשהיא מוציאה את ראשה חוץ למים, אסור שבאותו זמן יהיה חציצה. אמנם הכסף משנה אומר ככה, אבל להלכה לא קיים אלן כך, להלכה אם אחרי שיצא כבר טבלה כדין, אז עלתה לה טבילה. כמו שאמרנו, החלל של הפה זה נקרא בית הסתרים, ולכן זה צריך להיות ראוי לביאת מים. לכן בזמן הטבילה, אז הפה צריך להיות נקי מכל דבר. אם היא שכחה והיא כן טבלה, והיה לה בפה, למשל, דבר לא מציאותי כל כך, אבל ניקח את זה בתור דוגמה, היא שכחה והיה לה בפה סוכריה. אז כן עלתה לתפילה, כי הסוכריה זה לא נדבק לפה, זה דבר רפוי, דבר רפוי עלתה לתפילה. אז אם היא כבר שבה לביתה, כמו שאמרנו, היא לא צריכה לחזור ולטבול. אבל אם היא התקעה את השיניים בחוזקה, ועל ידי זה מה שהיה לה בפה זה היה דבר מודק, או שהיא מצאה בשר, שערי מאכלים בין השיניים, כמובן באופן שהיא לא אכלה אחרי התפילה, שהיא יכולה לתלות, שזה בא ממה שהיא אכלה אחרי התפילה, אז היא צריכה לחזור ולטבול, שכיוון שזה מודק, זה נמצא בין השיניים, ממילא לא עלתה לתפילה. אבל למשל אם החציצה בין השיניים הייתה ממאכלים רכים, שהמים יכולים לעבור דרכה, או שזה לא היה דבוק בין השיניים, או שזה היה בשיניים הפנימיות שאצל רובם, בשיניים הפנימיות מצד פנים זה כבר לא נקרא בית הסתרים, זה נקרא מקום בלוע. אם היא פותחת את הפה, לא יוכלו לראות לשם. באופן כזה, ודאי שלכתחילה צריכים לנקות בכל מקום בפה, כמו שאמרנו גם בדברים שהם לא חציצה מצד הדין צריכים לנקות. אבל בדיעבד, אם היא טבלה, עלתה לה טבילה. ולכן היא צריכה לחצוץ ולנקר היטב בין השיניים, בכיסם או בחוט חזק, חוט שהוא לא נקרא, כי אם היא קרה יכול להישאר בין השיניים, ובאמת אם זה נקרא ונשאר בין השיניים, ברור שזה חוצץ, זה נקרא מודק וזה חוצץ. הרבה פעמים אחרי, גם אם היה, כשהיה לחוט והוציאה את החוט, אז זה נשאר, זה הרגשה כזאת של אישה, כאילו נשאר, אז צריכים לדעת שרוב הפעמים זה רק דמיון באלמה, אם אין פה חציצה. לא יודע אם פה זה מצוי, בארץ זה מצוי, מה שקוראים חוט דנטלי, יש חוט דנטלי צבוע, שהרבה פעמים מכוח המים הצבע יורד, אז לא להשתמש בחוט דנטלי צבוע, כי הצבע יורד והצבע נמצא בין השיניים. ולכן היא צריכה לנקות היטב את השיניים במשושי יד, בעיקר במברשת היא צריכה, אם יש לה כאבי שיניים, וכשיש סוגי כאבי שיניים שקשה לגוע לנקות במברשת, אז היא צריכה לקחת תרופה להרגעת כאבים שלא יחב לה בין שיניה. אז כמה זה נקרא מקפיד? הגמרא אומרת מדברת לעצם בין השיניים. אז יש איתות מהרמב"ם ברוך הרשעינים שרק עצם, אבל כולם להלכה פוסקים שדבר שבין השיניים זה מפריע לאישה, פירור אפילו בין השיניים זה מפריע, אישה מנסה, כל אדם מנסה למצוא את זה ולהוציא את זה. אם הצבע, למשל, הצבע הזה שהרב דיבר. צבע, אדם מפריע לו, שיש לו צבע בפה, ודאי שמפריע לאדם. שהשיניים שלו צבעות פתאום בכחול או בוורוד, ודאי שזה מפריע לו. אם זה למחרת, אחרי שכבר הייתה עם בעלה? אז אתה
אם זה מקפיד, אז אנחנו נזכיר, למשל אם זה השיניים... אבל עד עכשיו זה לא הקפיד, היא לא הקפידה על זה, כי לא... היא לא ידעה מזה, זה לא משנה, מה שהיא לא ידעה זה לא משנה. אם היא הייתה ידעת... מה שהיא לא ידעה, זה לא ראייה שהיא לא מקפידה. ודאי שלא, אם היא הייתה ידעת, היא הייתה מקפידה. אפילו שזה חזותה. צבע זה רק חזותה. או, רק צד חזותה, אבל חזותה על מה איזה פוסקים. חזות, אם זה באמת אין בו ממש, כולם מדברים, אבל פה יורד צבע ממש, לא דיברתי בחזות. חזות, אם היא, נזכיר את זה עוד מעט, אם כבר טבלה, אז היא לא חוזרת וטובלת. או חזותה או שיש לנוי. אבל אפילו חזותה שאין בו ממש, אבל פה יכול לרדת צבע שיש בזה ממשות, כמו דיו. במשך הזמן נהפך להיות חזותה, אבל בהתחלה בדיו זה לא חזותה, זה ממשות. חזותה כמו אישוק או קליפי רימון. מה? חזותה כמו ארטישוק או קליפי רימון, כן, שזה לא ממש. כן. רימון או חזותה כמו ששכיח אישה שמתעסקת הרבה בשטיפת כלים וכדומה, אז יש את החזותה, צבע חום, צבע שחור, זה נקרא חזותה. חזותה של צבע השערות. כן, אנחנו אולי באת נדבר על זה. אז שיניים טוחנות שם זה לא נחשב... אם היה לה עצם בשיניים התוכנות הפנימיות, זה נקרא בלוח. לחורה, למעשה בבדיקה שבדקנו, כנראה זה תלוי כל בן אדם כמה הגודל של הפה שלו. יש אנשים שפותחים את הפה, אז אפשר לראות גם בחלק הזה. אבל יש מסתומים, אז לא רואים את החלק הזה. כשיש מגע שאדם מצחצח את השיניים תמיד במקום הזה, זה לא הופך את זה להיקרב. נקרא לבס הסטורים. לפי הרמ"ם מפנו, הרמ"ם פנו הרי אומר שהכלל הוא מה שאדם רואה, מה שהוא לא רואה. שכיח שיש חורים בשיניים, ואז כשיש חור בשיניים, אז קשה עם הכיסם לנקות את השיניים, אז ודאי שמקרה כזה ראוי שהיא תלך לרופאת שיניים, שהיא תנקה לה את החור. אבל בדיעבד, אם היא לא הלכה לרופאת שיניים, ויש לה חור שקשה לנקות, אז דנים את החור כדין בלוע. היא צריכה לנקות כמה שהיא יכולה, לשטוף את הפה כמה שהיא יכולה, אבל זה לא חוצץ. כמובן כל זה דווקא אם בחור אין שום דבר, אבל הרבה פעמים מניחים בחור צמר גפן בשביל להשקיט כאבים וסיבות אחרות, שמניחים צמר גמון, אז זה ודאי חציצה. איך להתייחס לסתימת שיניים? אנחנו כבר עכשיו מדברים על זה, כבר נדבר על זה. אם היא חציצה, נקטה היטב, ובכל זאת אחרי הטבילה היא מצאה חציצה, אז הכלל הוא שאם היא יכולה לתלות בדבר שנתעסקה אחרי הטבילה, אז עלתה לטבילה, תולים שזה קרה בדבר שהתעסקה אחרי הטבילה. אבל אם אין תלייה אפשרית, אז ממילא... מחמירים בזה. אמנם יש פוסקים שהכילו ואמרו שכיוון שהאישה עשתה ככל יכולתה, אז מילא עכשיו מעתה ועל אז נקרא אינו מקפיד. להלכה לא פוסקים ככה, להלכה פוסקים שאף על פי שהיא עשתה מה שיכולה, אבל כיוון שבמציאות היא לא רוצה שזה יהיה בפה וכדומה, אז זה נחשב למקפיד. זה לגבי מקום גלוי. לגבי בית הסתרים, אם היא לא עינה לפני התפילה, היא לא הסתכלה, ואחרי הטבילה היא עינה ולא מצאה חציצה, אז עלתה לטבילה, אבל פי שהיא לא עשתה כדין, במקום גלוי הדין הוא, שאם אישה לא מעיינת במקום, ואחרי זה היא לא מוצאת חציצה, היא צריכה לחזור ולטבול, כמו שהגמרא אומרת, שתולים שהיה לה חציצה, והחציצה נפלה בעלייתה מן המקווה. כל זה דווקא במקום גלוי, אבל בבית הסתרים, הדין הוא שגם אם היא לא עינה, והיא לא מצאה אחרי זה חציצה, עלתה לתפילה, ולכן בין השניים גם אותו דבר. גם אם היא לא עשתה כדין כפי שצריך, אבל אחרי זה, אחרי התפילה היא רואה שאין לה שום דבר בין השניים, ממילא עלתה לתפילה. אישה שהשן הקבועה שלה מתנדנדת, שן מתנדנדת זה לא חוצץ. גם כן אם היא קבעה זמן לעקור את השן, זה גם כן לא חציצה, כי שן זה הרי חלק מגופה, ממין אם זה חלק מגופה, זה לא חציצה, זה לא משנה שהיא קבעה זמן לעקור את השן. שן שנשברה, כששן נשברת אז עושים סתימה. גם באופן
שהסתימה היא בולטת מעל פני השם, שלפעמים היום כבר לא שכח, שמים על זה ציפוי, ציפוי זהב וכדומה, זה לא חציצה. כיוון ששמו דבר קבוע, סתימה קבועה, ממילא זה לא חציצה. כמו כן, כל סוגי השיניים, תותבות, שקבועים בחניכיים, שיניים ש... שלא של האדם, אלא שיניים תותבות שהניחו את זה בחניכיים, זה לא חציצה. וגם השיניים האלה, שהן קבועות באופן שאפשר כן להוציא את השיניים תותבות, לא קבועות שאי אפשר, אבל להוציא אותו זה כרוך בכאבים, זה גם לא חציצה. וזה לא משנה למה עשו את השיניים תותבות. אם עשו את זה מחמת בריאות, או שעשו את זה רק מחמת נוי, עשו את השיניים תותבות. זה לא משנה, כיוון שזה קבוע, אז השיניים לא חוצצות. אבל כמובן, הסוגים האלה של שיניים תותבות, שהם לא קבועים, שמסירים אותם בשביל לנקות, או סיבות אחרות, אז זה חציצה. אותו דבר מה שהיום שכיח, את השיניים תותבות שמחוברות על הפלטה, אז זה חוצץ. וגם כן אם בדיעבד, צריכה לחזור ולטבול, רק הרבה פעמים השיניים תותבות האלה שמחוברות על הפלטה, זה רפוי. אם יודעים, אם האישה יודעת שאצלה זה רפוי ולא מודק, באופן כזה, עלתה לטבילה. זה לא משנה בסתימות, כמו שאמרנו, שסתימה קבועה היא לא חוצצת. זה לא משנה באיזה סוג, מאיזה חומר, אם זה קבוע זה לא חוצץ, וגם אם זה בולט מעל פני השם, זה גם לא חוצץ. אבל למשל, אם עשו לה סתימה, והבליטה מפריע לה, מה שזה מפריע לה לשון וכדומה, הבליטה, ובדעתה של האישה לשייף את הסתימה, ממילא זה חציצה. כמו כן, סתימה קבועה, זה לא משנה שהיא יודעת שזה לא יכול להיות קבוע הרבה שנים, במשך הזמן זה ייפול, דינו כסתימה קבועה, שזה לא חוצצת. וכשאנחנו אומרים סתימה קבועה לא חוצצת, זה לאו דווקא בסתימה בכמה שיניים. גם אם הסתימה נמצאת ברוב השיניים, זה גם כן לא חציצה. כי כמו שאמרנו, שהכרעת הפוסקים, שלא מסתכלים על השיניים כמקום בפני עצמו. ממילא, זה גם לא נידון דאורייתא, זה בוודאי שזה לא חוצץ. סתימה שנשברה והיא מותרת להחליף אותה? כן, עכשיו כבר נראה את זה. סתימה קבועה, שהיא קבעה זמן להוציא אותה, הסתימה היא קבועה, אבל מסיבות מסוימות היא צריכה, היא קבעה זמן להוציא. ודאי שהיא לא תטבול, אז שתוציא, סוף כזו זה לא הגוף. שן, זה הגוף עצמו, אז לא אכפת לנו שקבעו זמן. אבל הסתימה סוף כזו זה לא השן, בין אם קבעו זמן, ודאי שזה, ודאי שהיא לא תטבול עד שהיא תוציא. מה זה הזמן הזה? קבעו כמה זמן זה? לא, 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 לא תלוי כמה, מה פרוש כמה זמן? זה ודאי שזה לא עושה את זה יותר גרוע מסתימה זמנית. כבר נראה, כמו סתימה זמנית, שאם זה מיועד ל-30 יום, שיודעים שיוצאים את זה אחרי 30 יום, זה לא חציצה. ברור שאם זה ליותר מ-30 יום, אז זה לא חציצה, זה לא יותר גרוע מסתימה זמנית. 30 יום מהטבילה או מהסתימה? אנחנו כבר נפרט את זה, אם לכתחילה הסתימה הסות עשו אותה לא טוב בצורה פגומה, אז אין ספרור שזה עומד להוציא, אז ודאי שזה חוצץ. מה ששכיח זה סתימות שהרבה פעמים משך הזמן זה נשבר במקצת, או שזה מתנדנד, אז הכלל הוא כך. שאם זה עדיין מביא תועלת, זה עוזר ששערים מאכלים לא נכנסים בשם. והיא יכולה לאכול רגיל על זה, היא יכולה לאכול חם או קר, היא יכולה לאכול. זה לא חוצץ, זה לא חציצה. למעלה באלמה היא תחליט בדעתה שהיא לא תוציא את השן עד שבוע ימים. כי לפי דעת רבים מגדולי האחרונים, שבוע ימים גם נקרא קבוע. אבל מצד הדין זה לא חוצץ. אבל אם נניח שרופא אומר שהיא חייבת להוציא, את הסתימה הזאת השבורה המתנדנת היא חייבת להוציא, באופן כזה ודאי שזה חוצץ. והוא הדין אם נניח מהסתימה הזאת ששבורה, יש לה צער מהדבר הזה. מילי חושבת ודאי להוציא את זה מחמת הצער, מילי זה חציצה. כמו כן אם הסתימה כבר מקולקלת, שזה שכיח מאוד שכבר אפשר לאכול על זה, אפשר לשתות, אבל אם יאכלו וישתו דברים חמים או דברים קרים, יהיה כאב,
באופן כזה זה נחשב ודאי לחציצה, נקרא עומד להוציאו, ממילא זה חציצה. ולפעמים הם מוסיפים, לא מסלקים מה שיש כבר, הם מוסיפים, יש הפחתת מה... הם לא מוציאים בכלל את מה ש... אבל משהו עכשיו, זה לא מועיל, אבל הם יוסיפו על זה. מה שעכשיו זה לא מועיל, עד כדי כך, אם מה שעכשיו זה לא מועיל, אז זה חציצה, זה סתם כמו דבר... אבל זה הם לא יסלקו את זה. זה לא מגופה, אבל הם לא... לא משנה, אבל כל היסוד של סתימה, גם בסתימה קבועה, זה בגלל שנהפך להיות כחלק ממנה. אותו זמן שהדבר לא מועיל לה, זה לא נהפך להיות... אבל זה גם חלק, זה גם מועיל, זה לא מועיל, אבל זה חלקה, כיוון שלא הם לא יסיפו. זה חידוש, אני שומע, לא חשב... היו מוציאים את זה לולא שהיו מוסיפים. זה נקרא שמצד עצמו הוא לא... זה דבר זר אצלה עכשיו, אבל הם לא יסרקו את זה. אבל לא כמו שהוא... שאלה, יש דבר כזה שהוא עושה את זה? זה כבר הם שמים אותך. בגלל שהוא עומד להוצאה, אבל זה יישאר אצלה. זה יישאר אצלה. כן, בגלל שהוא עומד להוסיף, שזה עדיין לא קיים. אם היא מרגישה כאב, במקום שיש לה סתימה היא מרגישה כאב, ייתכן שהכאב זה בכלל לא מחמת בעיה בסתימה. שיש איזו בעיה שהסתימה לא טובה. הכאב יש לה דלקת מתחת לשן. כמובן הרופא יוציא את הסתימה, אבל הסיבה שלה זה מחמת דבר שיש מתחת לשן. אז זה לא משנה, כפי שאנחנו רואים בפוסקים, הפוסקים דיברו על הנושא של טבעת, שבזמן הלידה, טבעות שהם צריכים להוציא את זה בזמן הלידה, אבל פי שלא מסירים את זה בשביל לצור מצד הטבעת, לצורך הלידה, אומר אחסם ספר, שזה נקרא חציצה. עצם הדבר שמוציאים את זה, זה נקרא חציצה. אם היא לא אותו דבר, אם יש הדלקת מתחת לשן, במציאות צריכים להוציא את הסתימה, ממילא זה נקרא, עומד להוציא, וזה נחשב לחציצה. לגבי מה שאלו סתימות זמניות, סתימות זמניות הכלל ככה. בעצם מצד עצמו היינו אומרים בסתימה זמנית שרוצים, וכמובן הרי שמים סתימה אחרת במקומה, אז היה מקום להגיד שזה לא חוצץ בכל אופן. זה לא דומה לטבעת שמסירים בזמן הלישה. שם הפשט הוא, כל יום ויום, כמו שאמרנו, יכולים להסיר את זה, היא יכולה ללוש, ואז להסיר את הטבעת. אבל כאן הרי יש לה זמן קבוע. שהיא מחליטה שיוציאו, וגם הרי ישימו בעצם סתימה אחרת שם, במקום הזה. אז מילא בעצם היה סברה להגיד, היה סברה לומר שזה בכלל לא חוצץ, אבל להלוכה לא קיימנן ככה, להלוכה קיימנן שסתימה זמנית שמונחת בפחות מ-30 יום, 30 יום הופך את הדבר לקבוע, כמו שמוצאים לגבי הרבה הלכות, בלכות שבת ובשאר הדברים, לגבי תומה, לגבי שאר הדברים, ש-30 יום הופך את הדבר לקבוע. לכתחילה צריך להחשיב 30 יום מזמן התבילה, אבל בזמן הבעת הצורך אפשר להקל, שתלוי מתי שהניחו את זה, 30 יום ממתי שהניחו את הסתימה. באופן כזה כדאי שלהמתין שוב, להמתין שבוע אחרי התבילה, כי יש שיטות, כמו שאמרנו, ששבוע די, וזה אז... אם רוצים לצאת את השיטות של 30 יום בזמן התפילה, לגבי בזמן הצורך, די להקל בשבוע אחרי התפילה. וזה לא משנה לכתחילה לכמה זמן הניחו את הסתימה. גם אם לכתחילה הרופא הניח את הסתימה לשבועיים, אבל אם בסוף הם מחליטים שלא ילכו אחרי שבועיים, ילכו רק אחרי חודש, ממילא, מילא זה מועיל. יש שעת הדחק, שאז מקילים גם כן כמו הפוסקים של השבוע לבד מספיק, כמובן אם זה לא בולט מעל השם, אבל כתחילה סתימה זמנית הוא ל-30 יום. בטיפול שורש ששם חייבים להניח את הסתימה הזמנית, ואם מוצאים את הסתימה הזמנית, אי אפשר להוציא את הסתימה הזמנית בגלל כל הטיפול, שם הרבים מקילים בשבוע אחד. אבל מכל מקום, גם בזה עדיפו תמיד לקבוע עם הרופא שלא יוציאו אותו אלא אחרי 30 יום. כמובן, גם בטיפול שורש, מה שרגילים לשים צמר גפן במקום של הסתימה, זה ודאי חציצה. כל היתר בסתימה כי זה חלק מן, אבל
צמר גפן שמניחים מסיבות מסוימות, ודאי זה חציצה. אבל זה הרפואה, לא? הרפואה לא מתיר. מה שמרפואה זה רואים, כל הרפואה חוצץ. רפואה לא מתיר. אפילו שזה תחת הסתימה? אפילו תחת הסתימה, כן. כל היתר הסתימה, כי זה חלק מנה, זה השם. ממילא, אבל דבר שהוא רק לרפואה, לדבר צדדי, זה כמו כל דבר של רפואה. רטייה זה גם רפואה. רטייה של המכה חוצצת. כי האוכל בין שיניים תותרות. למשל, אדם שיש לו שיניים, זה מפריע לו בגלל שהוא חש את הדבר. בשניים תותרות אין כבר רגש. האם זה אותו גדר של הכבדה? יכול להיות, זה צריך... הכבדה בדרך כלל זה בגלל שמפריע. זה מסתום, אתם צודקים. מסתום, רוב האנשים, אם זה המציאות שרוב האנשים בשיניים תותרות לא יקפידו על זה, זאת אומרת שזה מעט לכלוך, הרבה לכלוך מקפידים בדרך גם בזה. ההקפדה היא מצד ההרגשה, לא? נכון. כמו פעם חשבתי על זה. כן, ההקפדה היא יותר מצד ההרגשה. ברזלים של שיניים. כן, כבר אני רואה את זה. כפי שאמרנו, סתימה זמנית, מצד עיקר הדין, אם זה ל-30 יום זה לא חוצץ, גם אם זה בולט מעל השם. זה לא, כבר לא השן עצמה, בולט מעל השן. אמנם יש מחמירים, יש שיטות כידוע שמחמירים בסתימה זמנית 30 יום אם זה בולט. לכן ודאי ראוי להגיד לרופא, והיום בדרך כלל הרופאים הטובים כך עושים שהסתימה היא לא בולטת מעל השן. היום כן. שמים ציפורניים מלאכותיים. כן, אנחנו נדבר על זה בהמשך. כפי הדין של סתימה זמנית, אותו דבר גם כן, כתר זמני גם אותו דבר. אם זה ל-30 יום, זה לא חוצץ, ובשעת הדחק, אפילו בשבוע, כמו שאמרנו, אפשר להקל. והכתר לאו דווקא, הרבה פעמים שמים כתר בשן רקובה וכדומה. הרבה פעמים שמים את הכתר בשביל לחבר בין שני השיניים. גם אותו סיבה, כיוון שזה מחמת רפואה, אז ממילא זה לא חוצץ. אבל אם אפשר להסיר את זה, יש מבנה שעושים לפני הכתר. לפני שעושים כתר, אז עושים הרי מבנה בשביל לדעת להתאים את הכתר. וזה מצוי שצריכים לשייף את זה. את המבנה במשך הזמן משייפים, אבל זה לא מפריע לאכילה. משייפים בשביל הדיוק שיוכלו להניח אחרי זה את הכתר. אבל לאכילה זה לא מפריע, אז זה לא נחשב לחציצה. כמו כן גשר. אני לא יודע פה איך שקוראים לזה, על כל פנים גשר שעושים ליישר את השיניים, או שיש, שעושים הרכבה של חוטי מתכות, עושים בשביל לחיזוק של השיניים. אז מצד עיקר הדין, בין אם זה נעשה בשביל בריאות, בין אם זה נעשה לנוי, זה לא חוצץ, אם זה ל-30 יום, אז זה לא חציצה. אמנם בזה כבר יש שיטות שמחמירים, שאם זה עשוי לנוי, אז הדין הוא שזה כן חוצץ. כיוון שפה הפירוש הוא שפה זה דבר זר שנמצא. הגשר, החוטים היו זה דבר זר שנמצא. אז אם זה קבוע, הגשר היה דבר קבוע, כמו שיש כאלה שיש גשר, אז ודאי שגם לנוי זה לא חוצץ. אבל באופן כזה שזה רק ל-30 יום, זה לא דבר קבוע. וזה עשוי לנוי, וזה יש שיטות. שזה חוצץ. ולכאורה, אם אמרנו שסתימה יש לה הסברות, או מפני שזה עתיד להתמלות להיות סתימה קבועה, או הסברה של הולכת לשים לו, שהוא טוען שאולי זה בלוע, כל אלה לא קיימים בגשר. זה לא קיים, בגשר לא קיים. אז לכאורה, אם כן, זה כמו רטייה. רטייה ל-30 יום, חוצצת. אז הם מחלקים, שברטייה הפירוש הוא, את הרטייה, אז יש באמת כידוע, כספספר בתשובה ועוד כדי האחרונים, שגם ברטייה מקינים ל-30 יום. כן, אבל, כן, אבל האלה שחוקים, אז הם טוענים ככה, שברטייה הפשט הוא, יש לה חיסרון, יש לה מכה. היא לא רוצה את המכה. היא שמה את הרטייה רק בשביל הריפוי של המכה. את המכה אישה לא רוצה שיש לה מכה. כן, עכשיו יש לה שיניים עקומות. אז היא לא הייתה רוצה... עכשיו עושה אישו שיניים לנוי. או, בלנוי. בלנוי, כן. בלנוי... נכון. בלנוי זה טענה. רק למעשה, לפי איך שדיברנו עם הרופאים, היה לנו שיעור בזה, שלמעשה אין כמעט היום מושג שזה לנוי בלבד. כל שן ששמים את הגשר בשביל שהשן בולטת וכדומה, אז הסבירו לנו בעריכות שזה,
אין כמעט מציאות שזה נוי. תמיד זה ודאי גם לבריאות. אולי אישה לא הייתה עושה את זה רק בשביל בריאות, היא עושה את זה בשביל נוי. אבל לא משנה, אבל בפועל, למעשה זה מועיל ב-90% מהמקרים זה לשם בריאות. באמת אנחנו הולכים להגיד שכאלה גשרים שעושים את זה רק לנוי בלבד, זה עדיף הוא שהאישה תעשה, כיוון שיש סוברים שגשר שעשוי לנוי זה חציצה, אז עדיף הוא שהיא תעשה את זה בזמן שהיא מעוברת, ואין שום בעיה, אפשר לעשות את זה כשהיא מעוברת, או שתעשה את זה בזמן שהיא מנקת, שאז אין לה את הנושא הזה של חציצה וטבילה. כמו כן, ציפוי של פלסטיק ששמים על השיניים באופן קבוע, מחמת כל מיני סיבות, אז זה לא חוצץ. אבל אם זה פחות מ-30 יום, אז זה חוצץ. שכיח מאוד שאחרי טיפול שיניים, יש נקודות בולטות על פני השן. זה בא מהחומר, החומר הזה שטיפלו בשביל הסתימה, החומר הזה נדבק על השן. אז בדרך כלל זה לא מפריע, החומר הזה לא מפריע, זה לא מפריע, זה לא חוצץ. כמו כן אבן שיניים, זה השכבה הלבנה כמו סיד שנמצא על פני השן, אבל פי שנשים שמסירות מזמן לזמן, פעמיים בשנה וכדומה, מסירות את זה, ואפילו אם היא קבעה תור בשביל להסיר את האבן שיניים, זה לא חוצץ, זה נחשב האבן שיניים, זה נקרא חלק מהגוף, ורוב האנשים הרי לא מקפידים בזה. אבל למשל אבן שיניים שנמצא בחזית של הפה, זה ממש, אנשים רואים, כשהיא מדברת אז אנשים רואים, אז זה כן מקפידים, ממילא זה חציצה. אותו דבר הששית, זה הצבע שחור שבא מריקבון או מחומרים שונים, אז הדין הוא שזה לא נקרא חציצה, כי אף אחד לא מקפיד על הדבר הזה. וגם באבן שן, יש להם את מוז. אבן שן, בזה רואים את זה, ואם אין לה שום הבא מילה להוריד את זה, זה חוצץ? לא, לא, אין לה שום. אם רוב האנשים מקפידים על זה, אם רוב האנשים מקפידים... לא, מקפידים בדרך כלל, אבל היא לא רואים לה. עכשיו, מי שיש להם את זה, ככה לא פשוט. ורוב האנשים כן מקפידים על זה? בכלל כן, לא יודע. רוב האנשים מקפידים, אז זה חצי. אני גם, אם זה קצת למעלה, אם לא מקפידים אז לא, אבל בסתום אבן שיניים, שמקום שרואים, בסתום אז רוב האנשים כן מקפידים על זה. מה? שמקים בקשר יותר.